אז מה עשינו עד עכשיו ומה מצפה לנו בהמשך הקורס? חשוב לי מאוד לעצור מדי פעם במהלך הקורס הזה, אחרי מספר סרטונים, אחרי מספר משימות, אחרי מספר נושאים שדיברנו עליהם, ולעשות איזשהו סוג של פאוזה וסאמרי של מה עשינו ומה עוד יש לפנינו. אז מה עשינו עד עכשיו ומה עוד יש לפנינו? ראינו איך אנחנו יוצרים אקאונט, דיברנו כמובן קצת על AWS, על נושא הענן, יצרנו חשבון ב-AWS, עשינו היכרות קצרה עם ה-Web UI, עם איזשהו סוג של overview עם ה-Web UI, יצרנו בילינג אלארם, מאוד מאוד חשוב, וזה פשוט ישלח לנו אימייל כאשר נעבור $10. שוב פעם, במקרה שלנו, כנראה שלא יעלה לכם שום דבר, אנחנו עובדים עם פרי טיר. ואז דיברנו על נושא הנטוורק. רק אני אעצור רגע פה. אם אתם זוכרים, בתחילת הקורס דיברנו על ה-core services של AWS. ואמרנו של-AWS יש מעל 1,000 services שונים, אולי אפילו 1,500 services שונים, המון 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 services. בקורס הזה אנחנו נתמקד יותר על ה-core services, על ה-services שאי אפשר בלעדיהם, לא משנה אילו services אחרים תרצו להשתמש, ה-services האלה הם ה-core, הם הבסיס לכל דבר אחר שתרצו להקים על גבי AWS. אז באמת, איזה core services כבר התחלנו לדבר עליהם? התחלנו לדבר על ה-Network Core Services, ואחד הדברים הגדולים ב-Network Core Services כמובן הוא ה-VPC, יצירת אותו Virtual Private Cloud. כשדיברנו על ה-Virtual Private Cloud, הזכרנו את נושא ה-Regions, את העניין הזה של AWS יש Data Center, מפוזרים בכל העולם במקומות גיאוגרפיים שונים, בלונדון, בנורס וירג'יניה, באורגון וכו' וכו'. בתוך אותם אזורים גיאוגרפיים יש להם מספר דאטה סנטרס, שכל דאטה סנטר נקרא זון, נקרא availability zone. שמעתם אותי הרבה אומר את המילה zones, אני התכוונתי בעצם ל-availability zones. ככה AWS קוראים לזה. תכלס זה דאטה סנטר, אוקיי? אז דיברנו על זה שיש המון דאטה סנטרס באזור מסוים, ב-region מסוים, אבל הם מרוחקים אחד מהשני. וכמובן יצרנו, דיברנו על ה-VPC הדיפולט, יצרנו VPC משלנו, הגדרנו סאבנט, אינטרנט גייטווי, בכדי שתוכלו לפרסם את השירותים שלכם באינטרנט. אז דיברנו על ה-VPC ועשינו לא מעט פעולות שקשורות ל-VPC. אחרי זה דיברנו, או אפשר לומר לפני זה, דיברנו על ה-Compute, כמו שזה נקרא באמזון, אמזוניין, EC2 Instances. דיברנו על עניין ה-Virtual Machines, כמובן אי אפשר בלי זה אם אתם רוצים להשתמש ב-AWS, מן הסתם אתם תרצו להרים שרתי לינוקס